משפחת פרקש, כפר גדעון, עמק יזרעאל. לנצח נצחים, כאן. אבוי לנשמתם של אלו שרק יעיזו לנגוע בעצים הקדושים והטהורים האלה. אבוי למי שיפגע בהם. כי העצים האלה כאן לנצח נצחים, כי שתל אותם פרטיזן צדיק. This is כפר גדעון, כפר של חרדים שגזלו נכים ועניים מהחרוב שאבא שלי שתל. והנה חלק מהגזל והשכן שעשה גדר עד למדרכה, כך שמפרקש גזלו.